אדוני הנשיא, עם הרכבתה של הממשלה החדשה, כיצד אתה מסכם את תהליך הקמתה ואת תפקיד הנשיא בתהליך הזה? רוצה אני לנצל את ההזדמנות כדי להסביר בראש ובראשונה את התהליך של הרכבת הממשלה לאחר הבחירות לכנסת. חוק יסוד הממשלה אומר שלאחר הבחירות לכנסת מוטל התפקיד על הנשיא לבחור בחבר הכנסת המתאים אשר ירכיב את הממשלה. זאת יעשה הנשיא לאחר שנועץ עם באי כוח הסיעות השונות בכנסת. ואכן כך עשיתי ונועצתי עם באי כוח כל הסיעות בכנסת. סיעת המערך, הסיעה הגדולה ביותר בכנסת, הציע לי להטיל את תפקיד הרכבת הממשלה על הגברת גולדה מאיר, ולאחר מכן גם סיעת הליכוד, שהיא הסיעה השנייה בגודלה, הציע לי להטיל את תפקיד הרכבת הממשלה על המועמד אשר יוצע לי על ידי המערך, הסיעה הגדולה. רוב הסיעות, כולל הליברלים העצמאים והמבדל, הציעו הטלת הממשלה על הגברת גולדה מאיר. הייתי סבור אפוא לאחר ששמעתי את העמדה ואת הנקודות השונות אשר העמידו לעצמן הסיעות השונות בכנסת. החלטתי שלגברת גולדה מאיר הסיכוי הטוב ביותר להרכיב ממשלה אשר תקבל את אמון הכנסת. לשמחתי קיבלה עליה הגברת גולדה מאיר את התפקיד, וכידוע לכולנו עלה בידה להרכיב ממשלה בשרים מסיעת המערך, המפלגה הדתית הלאומית ומהליברלים העצמאים. נכון הדבר שתהליך ההרכבה של הממשלה נמשך זמן ארוך יותר מאשר ציפיתי. לעתים נידונו בעת ההרכבה של הממשלה בעיות שהרלוונטיות שלהן למצב החירום היה מפוקפק. יחד עם זאת, עשיתי אני כמיטב יכולתי ליישר את ההידורים ולהרכב הממשלה תוך זמן קצר ככל האפשר. אני חייב לציין בסיפוק רב שהגברת גולדה מאיר עשתה כמובן גם היא כמיטב יכולתה, ובמידה שעלה בידי להכירה מקרוב משך התקופה הזו, חזרתי ונוכחתי שלא טעיתי בבחירתי במועמד המתאים לראש הממשלה החדשה. כיצד אדוני רואה את מצבנו המדיני לאחר הפרדת הכוחות עם מצרים ולקראת המסע ומתן עם סוריה? אני סבור שצודקים אלה שמנסים לנצל כל פתח כדי לקרב את השלום המיוחל, ודומה שזיק תקווה החל נוצץ בעולמנו להשגת שלום. הפרדת הכוחות עם המצרים גרמה לכך שהחל תהליך שייתכן צודקים אלה אשר מכנים אותו בשם דינמיקה של שלום. הידים מגיעים אלינו כי המצרים אכן מנסים להגיע להסדר עמנו. עדיין ההסדר עם הסורים רחוק, ועדיין רועמים התותחים בחזית הצפונית. יחד עם זה ייתכן ש
חייבים להמשיך במאמץ להגיע להסדר עם הסורים, ואולי לאחר מכן עם עבר הירדן והפלסטינאים. עצם העובדה שקיבלנו רשימת שמות השבויים בסוריה, שניתנה האפשרות לצלב האדום הבינלאומי לבקר את שבויינו, הביאה לשמחה בלב משפחות השבויים ובלב כל היישוב. והדבר שוב מעורר את התקווה שנגיע להסדר שהוא הסדר בר קיימא. יחד עם זאת, אין אנחנו עוצמים עינינו ממעשי האכזריות בסוריה. רצח ארבעת הנשים היהודיות זעזע את כל היישוב, ולא נעבור עליו בשתיקה ולא נרפה מהדרישה ההוגנת האנושית שיתייחסו ליהודים בסוריה יחס הוגן אנושי כאשר צריך להתייחס לאזרח ולאדם באשר הוא. אבל לא נסתפק בניסיונות להביא לשלום. אני חושב שבראש וראשונה נצטרך להתחזק מבחינה ביטחונית. נצטרך לחזק את הכלכלה שלנו. נצטרך להתחזק מבחינה חברתית ותרבותית, משום שבכל אלה נמנע מארצות ערב את הרצון לחזור ולהילחם עמנו, וניצור תשתית פנימית אשר תאפשר לנו לעמוד גם בשעה קשה. אדוני הנשיא, בחודשים האחרונים נוצר רושם כי מרבים אצלנו במשק קוראים כיתור, כלומר תלונות מתמידות. כיצד אתה רואה את התופעה הזאת ומה יש לעשות בעניין שאולי תקורא לו מצב הרוח הלאומי של ישראל? בראש וראשונה תרשה לי לומר ש טעות היא לומר שהכל מקטרים. תופעת הכיתור או הנרגנות בעברית קיימת, אך אין להגזים בה. יש לזכור כי עבר על העם כולו מבחן חמור מאוד. רבבות של אנשים גויסו לצבא, רבים היו הנופלים, ובעקבות המלחמה נתעוררו גם קשיים כלכליים אמיתיים, וכל זה רקע אובייקטיבי המשפיע על מצב הרוח. אבל אל נתעלם מכך שיצאנו מהמלחמה כשידינו על העליונה, והוכחה מחדש החיוניות של העם היהודי היושב בציון, התושייה שלנו, וכל אלה חוזרים ומוכיחים שכאשר בעבר, גם הפעם וגם בעתיד, נוכל לעמוד מול מזימות של השמדה. אבל אנחנו עם של קצוות, וכבר אמרו חז"ל, ומה זו משולה לאפר ומשולה לכוכבים? כשהם יורדים, הם יורדים עד אפר, וכשהם עולים, הם עולים עד לכוכבים. ואל נתפס לייאוש. אבל מן הראוי להעיר שאמצעי התקשורת, כולל גלי צהל, כולל העיתונות, יכולים וחייבים לדעתי לתרום לצמצום הנרגנות ולשיפור מצב הרוח על ידי כך שיאזנו יותר את השידורים, את הכתבות והמאמרים, ויתנו ביטוי נאות גם לדברים החיוביים הרבים המתרחשים בחיינו. אדוני הנשיא, עם התמנותך התבטאת לגבי נושאים בהם היית רוצה לעסוק. אולי בסוגריים ניתן היה להבין שמדובר בנושאים שאינם אולי מוגדרים כתפקידי הנשיא, עם זאת לא נאמר בשום מקום שאין הנשיא יכול לעסוק בהם. האם מצאת שניתן לעסוק ולהשפיע בתחומים כמו חברה, רווחה, תרבות,
והאם התחומים האלה הם בראש רשימת העדיפויות גם עתה לאחר המלחמה? סדר הקדימויות של נשיא כשל כל אזרח במדינה הושפעו ומושפעים ממהלך המוראות, ומאז פרוץ המלחמה היה ברור לכולנו כי נושא הביטחון יעמוד בראש הגיגנו בתקופה הקרובה. אנחנו חייבים להתחזק בראש וראשונה מבחינה ביטחונית. תקציב הממשלה אשר הובא רק עתה על ידי שר האוצר בפני הממשלה ובפני הציבור כולו מוכיח זאת, ואני חושב שטוב הדבר שחלק כל כך נכבד ממאמצנו יוקדש לביטחון, לחיזוק צהל, לחיזוקנו הביטחוני מכל נקודת רואות. יחד עם זאת, ביטחון לאומי מורכב לא רק מכוחו של צבא, הוא בנוי מכוחו הכלכלי של העם, מכוחו המורלי, החברתי והתרבותי, ומשום כך לא פסקתי מלהרהר בכל התחומים הללו. אני חושב שהנשיא, והחילותי לטפל בדבר, יכול לסייע באיתור הבעיות החברתיות, התרבותיות, המורליות, שיש לתקן ושיש להעלות. הנשיא יכול להתריע על ליקויים, הנשיא יכול לסייע בידי כל אלה שמנסים להתגבר על כך. ואכן הקמתי צוותי חשיבה אשר מאתרים היום את הבעיות ומנסים יחד עם כל העוסקים במלאכה להצביע על הדרכים לתיקון הדבר. אני ממשיך להיות סבור שהיום יותר מבכל זמן אחר אנחנו חייבים לפעול כדי לעודד ולקרב את השכבות ביישוב הרואות עצמן מקופחות. יש לדאוג לצמצום פערים, יש לדאוג ליושר והגינות, ואני חושב שהנשיא, לא על ידי תקציבים שאין לו ולא על ידי צבא שאין לו ולא על ידי סמכות לתת פקודות, כי אם על ידי סמכות מוסרית אשר לשמחתי הוכחה לי עוצמתה של סמכות זו דווקא בימי חירום יותר מאשר קודם לכן, הוא יכול לפעול רבות, וודאי שעשה בעניין זה כמיטב יכולתי. אני רוצה לציין שמשך השבועות האחרונים, גם החודשים האחרונים, ניסיתי לעודד גופים וולונטריים שעושים רבות לפתור בעיות, ואני חושב עושים רבות כדי לחזק את דמותינו הפנימית ואת המצב החברתי המורלי לרומם. אם אתה סבור שניתן לדבר על מנטליות ישראלית אופיינית, אם כן, מאילו אספקטים שלה אתה שבע רצון ומאילו לא, האם ניתן להערכתך להשפיע עליה? אני מתכוון גם לתחומים כמו התנהגות, אסתטיקה, יחסנו לרמת החיים. המנטליות של הישראלי היא המנטליות של כל יהודי, שיש לה מסורת, יש לה יתרונות, יש לה חסרונות. המלחמה בראש וראשונה הוכיחה גילוי התעלות אנושית בלתי רגילים, גבורה ומסירות עד אין גבול של חיילים, של קצינים בשדה הקרב, גילויי התנדבות וסולידריות מופלאים בחזית ואף של האזרחים בעורף. אלה תכונות נפלאות, הייתי עד לדברים שסיפרו לי אותם, ואיני יכול להפסיק ולהתרגש לזיכרון אותם המעשים הנפלאים. דיברתי עם חיילים, דיברתי עם קצינים שהשתתפו בקרבות, דיברתי עם אזרחים ושמעתי מה הם עשו. אני חושב שלישראלי
יש כישרונות מצוינים, כלליים, תבונה. יש להם האפשרות לאלתר דברים. יש להם כישרון ביצוע ונכונות אישית לבצע דברים שהם חושבים שהם נכונים. יחד עם זאת, אחטא לאמת אם לא אציין חסרונות מסוימים שמתגלים אי פה אי שם ויש לתקן אותם. אני חושב שעדיין לא הגענו לחברה אשר בה הדאגה לאיכות החיים היא גבוהה ונכונה. לא בכל מקום אתה נתקל ביחסי כבוד של אדם לחברו, ורק בימים האחרונים נוכחנו באחת הוועידות החשובות כי אכן יחסי כבוד מעין אלו היו מועילים בהרבה מקרים. יחסי הכבוד לרכוש הציבורי, לניקיון, לסדר, לעזרה הדדית, אינם מן המעולים. אבל אני מאמין בעם היהודי ובכוחו, ואני משוכנע שנרכוש תכונות אלה בכל היקפם, ונהפך באמת לעם שהוא עם מופת וחברה שכולנו מתגאים בה. האם סבור הנשיא שנעשה מספיק ליצירת יחסים נכונים עם יהדות הגולה? מה ניתן לעשות עוד ולא נעשה? האם יש לך מה לומר בנושא הזה? כולנו ערים לכך שיהודי התפוצות הושיטו לנו עזרה כבירה בימי החירום האחרונים. עזרה שהתבטא בסיוע כספי, בעזרה מדינית ואפילו במתנדבים. אני עצמי נפגשתי מאז מלחמת יום הכיפורים עם משלחות רבות מאוד של יהודים שהגיעו אלינו מכל התפוצות. אלה היו פגישות מרגשות במידה בלתי רגילה. אבל הרגשתי שיהודים אלה מצפים ליותר מדרישה לעזרה חומרית. הם רוצים להזדהות איתנו מבחינה תרבותית ומוסרית. הם רוצים להיות איתנו משפחה אחת. ומבחינה זו אני חושב שאנחנו חייבים להגביר את מאמצינו ואת קשרינו עם יהדות התפוצות בשטח התרבותי, היהודי, המסורתי, המקצועי הטהור, כדי שנחיה תוך הרגשה שיש בינינו לא קשרים כספיים, אלא גם קשרים שיש בין כל בני משפחה, שהם קשרים של תרבות, קשרים של ידע, קשרים של ביקורים הדדיים, וגם כמובן מתנדבים ועלייה. בשנים האחרונות אנחנו עדים להתבוללות גוברת והולכת בין הצעירים היהודים בתפוצות, וכדי להילחם בהתבוללות זו מוטל עלינו להגביר את הבנתם את תולדותיו של העם היהודי ואת ערכיו. ואני משוכנע שעל ידי כך נביא לשיתוף אינטלקטואלי אמיתי בינינו ובין התפוצות, ונעשיר את חייו של כל יהודי ויהודי הצעירים בתפוצות. אני ממשיך וחש בגלי האהדה וההזדהות הגדולים של היהודים בתפוצות איתנו, אבל אני חש גם בציפיות הרבות של יהודים אלה לגבי אופייה של המדינה ואיכות החיים בה. אין לי ספק שככל שנשפר את איכות החיים בארץ, לא רק במובן החומרי אלא גם במובן התרבותי והמוסרי, יגבר רצון העלייה, תגבר ההזדהות של יהודי הגולה איתנו, ואזי נתרום את תרומתנו לנצח ישראל. אדוני הנשיא, הייתי מבקש לסיים בשאלה אישית.
האם אתה מצליח שלא להזניח את פעילותך המדעית? כידוע לך, ביסודו של דבר אני מדען, ועסקתי במדע קרוב ל-30 שנה. עד היום אני חושב שמדע הוא הישג אנושי שאין דומה לו. בין אנשי מדע שפה משותפת. יהיו אלה אנשי מדע שבאים מיפן או מסין או מארצות הברית או ממדינת ישראל. אנשי המדע בסופו של דבר רוצים להבין את העולם הנפלא מסביב. אנשי המדע, כך אני סבור לפחות הטובים שבהם, רוצים לתרום את תרומתם ותרמו תרומות רבות לשיפור חיי הפרט, לשיפור חייהם של אומות. וזה מאמץ נפלא, אני מרגיש טוב בין אנשי מדע. ולאמיתו של דבר, עד למלחמת יום הכיפורים, ביליתי יומיים בשבוע במעבדתי ברחובות. מאז מלחמת יום הכיפורים ומאז הבחירות לכנסת לא היו חיי כמדען טובים במיוחד, והייתי צריך להתמסר יותר ויותר למדיניות, לפוליטיקת חוץ, פוליטיקת פנים. וגם כל אלה השאירו את חיי לא במעט. לכן נאלצתי לצמצם מאוד את עבודתי המדעית. אבל אני תקווה שעם הקמתה של הממשלה החדשה, עם בועם של ימים טובים קצת יותר מאלה שאנחנו חיים בהם היום, אוכל שוב לחזור ביתר מרץ, חלקית לפחות, לעבודתי המדעית, ובכך למלא את שני הדברים אשר אני מעריך אותם כל כך, במעבדה. ללמוד את בני האדם על בעיותיהם, תקוותיהם, שאיפותיהם, ולפעמים כישלונותיהם, אבל גם הישגיהם. כבוד נשיא המדינה, הפרופסור אפרים קציר. שרי החוץ... אדוני, האם להערכתך חל שינוי במעמדה הבינלאומי של ישראל בעקבות המלחמה, ואולי גם בעקבות ההתפתחויות הבינלאומיות שלאחריה? כידוע לך, אינני מדינאי מקצועי. אני בסך הכל בתפקיד של נשיא המדינה 9 חודשים. לכן חוות דעתי איננה חוות דעת של איש מקצוע. יחד עם זה, נראה לי כאשר נראה הדבר לרוב אזרחי המדינה, שמאז מלחמת יום הכיפורים התהדקו קשרינו עם ארצות הברית. הדבר מתגלה בהופעות ובתופעות שונות, כולל הספקת נשק, עזרה במסע ומתן עם מדינות ערב שהיו איתנו במלחמה, בפעילות יתר של מזכיר המדינה של ארצות הברית. נראה לי שנפתח פתח להבנה טובה יותר של עמדתנו אנו על ידי ברית המועצות. ואם איני טועה, הרי המסע ומתן אשר ניהלנו עם ארצות ערב באמצעות ארצות הברית, הפרדת הכוחות, הסיכוי להפרדות כוחות עם הסורים, שיפרה את דמותנו בעולם כולו, וייתכן וגברו גם הסיכויים לחידוש יחסינו המדיניים עם אותן המדינות שניתקו את יחסינו עמנו. הזכרת את עניין הפרדת הכוחות. אדוני הנשיא, אילו ניתן היה לך להשפיע על תוכניות הלימודים במוסדות החינוך השונים, מה, אולי האם, היית מוסיף להם?
החינוך לדעתי תפקידו בראש ובראשונה להקנות ידע. תפקידו גם להקנות שיטות למידה שמאפשרות המשך רכישת ידע. אבל אחרון אחרון חביב, תפקידו של החינוך להקנות ערכים כדי שהחניך יהפך לאזרח מועיל, אזרח אשר חי חיים מאושרים באלף ולא חיים של עושר בלבד בעין. אני סבור שאנחנו מקנים הרבה ידע במערכת החינוך שלנו. לא תמיד אנחנו מקנים במידה מספקת את השיטה ללמוד להמשך הלימודים. אבל לצערי אנחנו איננו חזקים בהקניית ערכים. ומשום כך יש ויש לעשות הרבה בעניין זה. אני סבור שיש לחנך לערכים יהודיים מקוריים אמיתיים, הומניים ומוסריים. יש ללמד את ההיסטוריה היהודית. במשך כל הזמנים, כולל התקופה החדשה מאז קום המדינה וקודם לכן, יש ללמד נימוסים, נימוסים בין אדם לזולתו, הערכה של רכוש ציבור, הבנה של שלטון דמוקרטי, של החברה אשר אנחנו חיים בה, ואפילו לאותם הדברים הקטנים הלא חשובים בעיני היהודי, כמו ניקיון, כמו הקשבה בסבלנות לזולת, ואפילו סובלנות לדעות שאתה לא מסכים להן. כאיש מדע נראה לי שאנחנו חייבים להגביר את החינוך המקצועי שלנו. בידע המקצועי, המשך הערובה להמשך הפיתוח הכלכלי של המדינה, החקלאי, התעשייתי. לשם כך יש להמשיך וללמוד, ויש בכך סיפוק אישי בלתי רגיל. ובסופו של דבר, באספקט החינוכי, יש לשלב את הידע המקצועי עם הערכים. אם האדם רוצה לשלוט על הידע המקצועי, ולא להפך לעבד לכל ההישגים המדעיים והטכנולוגיים, אלא לשלוט בהם לטובתו ולטובת החברה, הוא חייב לעשות זאת כשהוא מצויד בערכים מוסריים בלתי רגילים, הומניים, ואלה אפשר למצוא ביהדות בשפע. כך שדווקא בשטח החינוכי יש לעשות הרבה. בו מקור עוצמתנו, מקור עוצמתו של הדור הצעיר. המקבית, שישי 74. Thank you very much indeed. It's a pleasure to have you, and I'm delighted to hear that you have fulfilled in such a graceful way what I requested. I wish the citizens of Israel would do what I request in such a nice way. But it's certainly a great pleasure to have you here, coming from central New Jersey and really representing what you say in the States, the grassroots of the Jewish community. We have here often very many delegations of Jews coming from the diaspora, coming from all over the world. And in this place, we meet together
and somehow I feel that it is a place in which I really have to represent the people of the State of Israel. And via these meetings, we renew our contact and this feeling of one family to which we belong. I think that you all know that we have passed through a very difficult time. And I'm afraid that still very difficult times lie ahead of us. We still don't know how will the negotiations end with the Syrians. Fighting was going on during last day and last night, and shooting all over in the north. And we don't know whether it will end as we would like in peaceful negotiations which will lead to this entanglement of forces with the Syrians. We will still have difficulties with our Palestinians and Transjordanians. And all this gives us a sense of enormous responsibility and sometimes hard feelings. But during these difficult days, I think the feeling of mutual responsibility in the country increases as Jews have experienced hard times any time in history. Just yesterday, the list of those who have been killed, the soldiers who have been killed, and those missing have been published. As you know, the number of killed is more than 2,500, and we have a considerable number of wounded. Now, the list of those who were killed and missing have been printed in 250,000 issues, prints. They were taken over by the public within 1 hour. And a new set of booklets with the list will be published Friday. Now all this, the fact that everyone in the country is looking for the families that he knows, whether they have missed their beloved, is an additional proof of this mutual responsibility, of this old saying, Kol Israel Chaverim, everyone is responsible one for another, and the feeling is very, very strong. Now let me just say that during these difficult times, I had many occasions to visit families who have lost their beloved. I had many occasions to visit soldiers who have been wounded. And during these visits, and unfortunately I had sad experiences in my own family, I had sad experiences with many of my friends from my generation. Really a significant part, number of my friends have been killed and wounded during all the wars that we have passed through. So I thought that I'll go and visit some of the families who lost their sons or their parents. And in one case, I thought in Jerusalem, I'll go and visit a family that has lost a student of mine. So I went into this family, and there I see an old couple sitting, a father and a mother. And I thought that I should somehow comfort them by asking them, from where do they come? What's their history? What's their past? And they started to tell me. Both of them have been in a concentration lager. Both of them escaped from the Holocaust. The father lost his brothers, sisters, his wife, his only child, and he's an engineer. This was in Hungary. And his wife tells a similar story. Both of them succeeded to get out from the camp. And then they decided to remarry.
and they had an only child already when they were not young, a most capable boy, and they came over to Israel when the boy was 9 years old. He studied here in school, he did very well, he came finally to the Weizmann Institute, he started to become a scientist. I liked him very much. He was skilled. He has an only son, and the parents sit there and they say the following, look, we will have no more children. So everything that is left for us is this grandchild of ours. But we will do everything that this grandchild will achieve and accomplish everything that we wanted our son to achieve and accomplish. And when I was sitting in this room, I thought, here is Jewish history just before me. This history that we all sometimes read in a book or in an article. And this feeling that we continue Jewish history, and it's perhaps for us the only place in the world where Jews can fight for their own lives with their army and their weapons. This gives us unbelievable strength. But we will do not only in order everything possible to strengthen our defense and to strengthen our army, we will certainly try out every opening to reach any peaceful settlement with the Egyptians and the Syrians and the Transjordanians. But we will do more. I think we will continue in all our cultural activities and moral activities, because this is the essence of Jewish life, and we are here in order to continue this wonderful Jewish tradition of intellectual activities, of moral activities, of living with values. And here I think that I should tell another very impressive and very dear story to me. We have in Israel a mother called Rivka Gruber. Don't know whether you'll have an opportunity to meet her. She lost two of her sons in the Six Days War. So she has no more children. And she has been very active in developing a certain region in Israel, Hevel Lachish, the Lachish region. And in this region, there is a village named after her two sons. This village is called the village of the two brothers, named after the two brothers, the two Gruber brothers. And in this village, you have again remnants of the Holocaust. They are constructing this village. And this mother of the two went to this village and she talked to every one of them. And she recorded what he told her. And this will appear very soon in a book that she is going to publish. But among the things that many of the people of this village of the two brothers told Rivka Gruber were the following. They said, we were in a concentration lager. When everything ended and we knew that we are going to come out, so all the Jews in this concentration camp gathered together and they started to pray. This is what a Jew does, to pray and to cry. At the same time, the Poles and the Russians also gathered and they started to argue how to take revenge of the Germans around, how to fight and kill them and to cause a lot of trouble. But the Jews at the same time were praying and crying. When they ended to pray and to cry, they decided, well, now we have to decide what creative things can we do now in order to revive the Jewish people. And some of them thought that if they'll be lucky, they'll go to Israel and build here villages and become farmers. So this attitude that during our greatest difficulties, we
will continue to build. We will continue and build this country. We will continue and absorb immigrants, and we have been absorbing immigrants during the fighting. We will continue and build villages and farms and industry and institutes of higher learning and lower learning, because this will give us enormous strength. Now, as you are here, and I know that you'll be traveling and seeing the country, I sincerely hope that while you'll meet the various people, you'll see not only that they live, many of them, in a beautiful country. Israel is really a beautiful country. And it becomes more and more beautiful by the efforts of the people around. But you'll see the beauty of the souls of every Jew in this place. I have always believed that Jews have a neshama yitera, that they have an additional soul that by tradition enters the Jew on Friday night and leaves Saturday evening. But I think that it's here in Israel during the whole week, and it gives a certain sincerity, devotion, dedication to what they are doing, and their hope and belief that they are building here a real important center for the Jewish people. Now, this center will survive in spite of every difficulty. It will continue only if we will collaborate with the Jews any place in the world and will feel that we belong to one great family, as you have just mentioned. And while you are coming here, and many of my friends say, look, it looks as if the custom of a pilgrimage has been revived, that people are coming to Jerusalem from any place. We want this feeling to be strengthened. It will be strengthened by your enormous dedication that I heard so much about in helping us financially, in helping us politically. But we want much more. We want your heart and feelings to be here, not only your donations, which are certainly of enormous importance, but we want your heart, and may I say, also your brains. And the most important thing for us will be, if you'll feel with us and our hearts will beat together at a difficult time as well as at better times. We want you to deepen and strengthen our cultural ties and perhaps to transfer by education to your children all that the Jews have gone through and all that they appreciate so much in their lives. This will give us enormous strength. I am quite certain that it will enrich your lives and will give you new old purposes that it's worthwhile living for them even in the 20th century. So all the best to you. I hope you'll enjoy your stay and you'll get the feeling of what the people have gone through and their inner strength that is so remarkable. So all the best. Thanks for coming. Thanks for your help. Keren Katsir, Yuli 73. ידידים, אני רוצה להודות לכל הנוכחים כאן שבאתם לבית הנשיא, שבאתם לכבדנו, וביקשתי אתכם לשבת כדי שתראו כיצד אני צריך לנהוג בכל מיני מסיבות, וכדי שתבינו לנפשי בהמשך הזמן. אבל אני חושב שאם שמחתי ושמחתה של נינה שבאתם לבית
אולי כדאי להוסיף את הרגשתנו הטובה שבאים לכאן מלומדים. במשך החודש ששנינו כאן, אנחנו זוכים ליהודים וללא יהודים, מעוטים ובאי כוח רבים, אשר באים גם להציג דברים, גם לספר דברים, גם להשתתף בתקסים שהחוק מחייב אותנו לנהוג לפיהם. ועם כל זה שקירות אינם נוהגים לספר, אני חייב להתוודות שיש מקרים שבהם כולנו מתרגשים התרגשות בלתי רגילה. די לומר שלכאן באים יהודים שאני חייב למנות אותם לשופטים. לא עשיתי את זה במכון ויצמן קודם לכן, אבל ביניהם נמצא שופט שהוא היה פרטיזן שברח מברגן-בלזן, שעמד עם דמעות בעיניים פה, בכיסא הזה. ביניהם הייתה פה בדיוק שם שאתם יושבים כאן. ישבו כאן יהודים ויהודיות סקנים, באי כוח כל השבטים בארץ ישראל, כשהם לבושים בתלבושות הססגוניות ביותר שיש להם. יהודים בוחרים ואיראקים ומרוקאים. וכשהם סיפרו קצת על החוויות שלהם ועל המסורת שלהם, קשה היה שלא להתרגש. הם עוד, אני חושב, רואים בנשיא את הנשיא מתקופת בבל, והם רואים איזה מין קפיצת דרך והמשך של נשיא מתקופת בבל, והם התנפלו עליי לנשק לי את הידיים, כך שקשה לתאר את ההתרגשות. נוסף לכך, כפי שסיפרתי לרבים מכם, יש כאן דיפלומטים למיניהם, ביניהם מצוחצחים בלשונם ויודעים הלכי פוליטיקה, וביניהם כאלה שבאים לכאן מארצות שאני בקושי ידעתי שהן קיימות בעולם. אבל כך שבמידה מסוימת יש לנו הרגשה שהבית הוא באמת במידה לא קטנה מקום מפגש ליהודים משבטים שונים בארץ, ויהודים שונים שבאים אלינו מהתפוצות מכל קצווי עולם. ביניהם, כפי שהזכרתי, לא רק יהודים, גם יהודיות. רק לפני יומיים היה כאן הפטריארך האתיופי עם המומחים שלו, ואני מודה לאלוהים שעוד לילה קודם לכן הספקתי ללמוד על כל הדתות שקיימות באתיופיה, ולימדו אותי שאסור להזכיר את המילה חבש, מכיוון שחבש זה אלבון בשביל אתיופי. אבל אין ספק שליבנו סס במיוחד כשבאים לבית הזה מלומדים. אלה פני משפחה ממש. ואני מקווה שמלומדים ימשיכו לבוא לבית הזה ויתערבו גם עם יהודים אחרים, עם שבטים אחרים, עם קיבוצים אחרים שלא מכירים כל כך את אנשי המדע בארץ. ואני חושש מאוד, לפחות לי, ודאי יש בכך לקח, שהמלומדים, לפחות ברחובות, לא כל כך מכירים את כל שבטי ישראל במקומות השונים בארץ. אנחנו נמצאים כאן היום חבורת הידידים והחברים שפועלים ופעלו, ואני משוכנע יפעלו, להמשך התורה
והמחקר שכבר החלו מבוצעים במרכז על שמו של אהרון. אני חושב שלמלומדים אין דרך נכונה יותר מאשר לזכור ולנצור את אלה שהם אוהבים ומכבדים, מאשר הדרך של המשך בתורה, בחוכמה, במחקר. ואולי אין פלא בכך שכבר משך השנה שעברה מאז מותו של אהרון, שנעשתה פעולה ניכרת מאוד, וכמעט כל הנוכחים כאן נטלו בה חלק, בין אם גברים או נשים שהם חוקרים עצמם, ובין בני הזוג שנשארו בבית לעתים קרובות ונטלו חלק בדרך פסיבית בפעולה של נשותיהם ובעליהם במרכז. אני חושב שהחוגים שהמרכז קיים, המעבדות אשר המרכז קיים, ההרצאות והסימפוזיונים שהוא קיים עד עכשיו, ושכידוע לכם מתחיל תוך יומיים כאן, ואנחנו מקווים שבשנה הבאה יהיה סימפוזיון על שמו של אהרון בהולנד, ואחר כך שוב יחזור ויהיה בארץ וחליפות בחוץ לארץ. בין אם הניסיון לאסוף את כל הכתבים של אהרון ולפרסמם, המלגות שניתנים לתלמידים במקומות שונים בארץ למרכז ומהמרכז לנסוע למקומות אחרים בארץ, ואולי גם לחוץ לארץ, מלגות לתלמידים וחוקרים צעירים לבוא מחוץ לארץ למרכז, מלגות לפרופסורים אשר יבואו למרכז. אני חושב שאלה פעולות שתימשכנה ותהיינה לברכה לכל העוסקים בהם, הן תנצחנה את שמו של אהרון בהמשך השנים. אולי רק אספקט אחר שאני רוצה להזכיר, וגם בו, לי אישית, אני יודע, לחבריי, אני חושב שלרינה ולילדים ולנינה, היה משום סיפוק מה, ומשום נחמה פורטה, אם אפשר לחפש נחמה בכל אלה. אנחנו נפגשנו גם עם לא עם אנשי מדע, ביניהם אנשי שלטון, ביניהם אנשי כספים, ביניהם אנשי חברה ותרבות כלליים. והיה טוב לראות שהם כולם מרגישים, ואני חושב הרגשה עמוקה מאוד מאוד, שאהרון לא רק שהיה איש מדע, אלא שהיה איש ציבור, איש חברה, ישראלי מעורה בכל מה שקורה בארץ ישראל. והם רוצים בצורה זו או אחרת לשמור את הדמות של אהרון כדמות שמסמלת חוקר ישראלי חדש, מודרני, שהוא מעורה בכל מה שקורה בארץ ישראל, והוא מעורה גם בכל האספקטים הבינלאומיים של פעילות של מדען ישראלי. אספקטים אלה הם שהוליכו לפני זמן מה לפעילות של האקדמיה והמוסד של ון ליר בהרצאה של פיל הנדלר על מדע וחברה. הם שהוליכו לפעילות של אנשי כספים שהתרגשו למחשבה שאפשר להקים מפעלים לזכרו של אהרון בכל השטחים הנידונים הללו. ואני צריך לומר, אותה ההרגשה שלנו הייתה אישית כשקיבלנו כאן את שלושת הטייסים שחזרו מסוריה, אותה ההרגשה שהייתה ביישוב בשעה שהטייסים הללו חזרו, שבסופו של דבר כולנו בני משפחה אחת, וכולנו קשורים קשר הדוק, אמיץ, איש לרעהו,
ההרגשה הזו, אני חושב, היא מלווה את כולנו בעיקרו של דבר בשעת צרה. ומלחמות היהודים שכולנו מובחים בהם, וכשאני נמצא פה אני עוד רואה אותם בשפע מכל הזוויות, דרך הממשלה ודרך האיגודים המקצועיים ודרך ההסתדרות ודרך אנשי התעשייה. אני חושב שכל זה הולך ונעלם בשעה קשה. אולי כדאי להוסיף שזכרו של אהרון איננו נשמע רק בינינו, טוב לראות שגם בחוץ לארץ הרבה מטובי המלומדים עושים כמיטב יכולתם להנציח את שמו של אהרון, על ידי סימפוזיונים, על ידי כתבים, על ידי עיתונים שהם מקדישים לזכרו. ואולי יש בכך עידוד שחסידי אומות העולם, יש שפה משותפת ביניהם ויש קשר ביניהם. לכן אני רוצה לחזור ולהודות לכולכם. אני חושב שנראה לי שכולנו עושים מעשה שיש לעשותו, ואני מתפלל בליבי שנוכל להצליח באותו מפעל לזכרו של אהרון. זה מפעל שירומם את המדע בישראל ויתרום את תרומתו גם לאנשי מכון ויצמן וחברי לחזור ולהודות לכולכם. אני חושב שנראה לי שכולנו עושים מעשה שיש לעשותו, ואני מתפלל בליבי שנוכל להצליח באותו מפעל לזכרו של אהרון. זה מפעל שירומם את המדע בישראל ויתרום את תרומתו גם לאנשי מכון ויצמן וחברי המחלקה שלו, למחלקות אחרות במכון, לכל מוסדות המדע בארץ. אולי מבקש עכשיו כמה מהפעילים, אני לא רוצה להזכיר שמות של אלה שהקדישו מזמנם ומרצם. יש ביניהם רבים, וכרגיל יש ביניהם כאלה שהקדישו לאין ארוך יותר מאמץ, ויש כאלה שפחות. אלה שמקדישים מאמץ, הם והנשים שלהם והבעלים שלהם יודעים את זה היטב. אבל אני רוצה לחזור ולהודות לכולם. אולי נבקש כמה מחברים שהם קרובים למרכז, היו קרובים לארון, מגילים שונים, ואז ודאי כולם צעירים ממני, כך שהם לפחות יאמרו כמה מילים ונרגיש באמת את המשך היצירה. אלכס. רופאים מנתחים, 3/6/73. Bornstein, distinguished guests, my colleagues, it's a pleasure and an honor for us to receive you here.
receive you as surgeons dealing with many types of activities in reconstructive type of plastic surgery and in aesthetic type of plastic surgery. As you all know, my wife and myself are newcomers to this house, and it's just the second reception that we had in this house, so we'll certainly cherish this day and this evening very much indeed. While I dealt very actively in science, I always felt that we should try in our country to avoid this dichotomy between science, medicine, technology, and politics. We thought that we should perhaps try and educate our politicians and to tell them what does it mean, modern scientific activity, modern technology, modern ways of life. May I say that I felt always that it's worthwhile perhaps to tell something to the scientists and to the medical people and to our engineers, what are the problems that a politician faces when he's trying to do his best, and let's assume that at least some of them are trying to do their best in order to be of help to their country. In Israel, it was rather easier to do, I believe, than in many other countries. It's a small country. And you know, we always repeat here this joke that in spite of the fact that now we have some occupied areas and somebody might perhaps assume for a minute that we became a great empire, so let me recall this story told so often in Israel that a tourist from one of the big countries, some representatives are here from Australia, United States, South America, parts of Europe. So one of these tourists came over to Israel and he was guided by a young Israeli. And as I'm quite sure you'll feel within a very short time, the Israelis are trying to show you everything. They are proud of any achievement that you find in the country. So the story goes that this youngster takes this visitor and takes him to the north, and within a couple of hours from Tel Aviv, you come to our borders with Syria. And this young guy tells, let's assume, the Australian, well, here are our borders with Syria. Then he takes him for another hour or two, and he says, well, here are our borders with Lebanon. Then he takes him to the east, and really, in some areas within a couple of hours, 2-3 hours, you see the borders with Transjordan. Then you go to the south, and in certain areas, it will take you 8 hours, and you come to our borders with Egypt. So this Australian, he is somewhat upset, and he tells this young man, look, young man, I have seen already all the borders. Where is the country? So it isn't a very big country, I am afraid. But maybe that as a result of this, I feel that during all our history, we here realized that we will never become a great country with strength and with military force, or we will never try to build up an empire. And I feel that as a result of this, Jews who lived here already 3,000 years ago realized that perhaps we should look for other values by which we might perhaps distinguish ourselves. And
When you look at the history of this little country, you'll find that from the times of the prophets, and they started to say whatever they said from Jerusalem, from the Judean mountains that you'll visit, from the Galilee, where you have mountains, from the valleys that you'll visit, they somehow felt that we should look for intellectual, moral values. And may I say that it is these values that were so liked and so appreciated by the Jews during the many centuries that have passed. Somehow we realized during our history that it is these values that survived. And because of this, intellectual activities, science, moral values are very highly esteemed in this country. Even today, in this modern 20th century with all its problems. So when I look and I'm trying to understand why did my colleagues choose a scientist as a president, I feel that it is their desire to symbolize their activities in the country, not by a man called Katsir, but by a man who is deeply involved in intellectual, scientific, cultural, moral activities. And because of this, I was very glad to accept this post, knowing all the difficulties that a scientist has to face when he comes to deal with people who not only know the basic principles of a scientific method, but sometimes who even do not appreciate the scientific method very much. But let me say that I am very glad that during the last couple of months I had the pleasure to deal and to discuss many problems with our Prime Minister, with many of our ministers, and certainly to discuss many problems with scientists, medical people, and I feel that in spite of all the things that modern citizens want in a modern country, they appreciate very much those values that I thought I should help to strengthen in the country. Now let me say that medicine is for Jews an old profession. If you go over the Middle Ages, you'll find many doctors who were Jews. Among our greatest scholars, like the Rambam, they were medical people. Now, medicine is so highly respected and regarded in Israel that I think that every Jewish mother in Israel if wants her son to be a doctor. And we say here that who knows, the time will come that we'll have so many doctors that one doctor will heal another doctor. But it's true that when I look as a scientist what's going on now in many highly developed countries, I can't forget about the various expressions and ideas and criticism that has been expressed towards scientists and engineers. Science has its blessings, but science has caused enormous harm, as all of us know. But I feel that here among medical people, among surgeons, all that you do is only for the good of mankind. And because of this, frankly, I envy you. In all that you are doing, you are just trying to be of help to any man who has suffered or any man who wants to be better and to live better and to look better.
So because of this, let me say that we are very proud that all of you are here, and all of you prove to us not only that science, medicine are of international character. Medicine in Israel or in the Philippines or in Australia or in Europe or in Great Britain, they are just the same. Just as biophysics, I'm dealing with biophysics. This is what I have been doing for the last 30 years. I have the same language with a Japanese colleague as with a colleague from Australia or the United States. And maybe that it is scientists and medical people who will perhaps bring better relations between people because they have a common language. They think in very similar terms. And for a small country to have such distinguished guests from all over the world, from Asia, from the Pacific, from Europe, from the United States, it's perhaps an additional proof, if a proof is still needed, that science and medicine are really international in their character. Now let me say that Mr. Bornstein told me a nice definition that I would like to quote in order for my own sake and as well as for yours, kind of a definition or a kind of a summary of what is reconstructive surgery and what is aesthetic surgery. Mr. Bornstein said that reconstructive surgery gives the people the divine right to look human. He says that aesthetic surgery gives people the human right to look divine. Now let me just add that I can by now not only welcome you as a scientist, because of my duties and rights, I can welcome you in the name of the State of Israel. I wish you a most successful meeting. I hope that those of you who are here for the first time will have the opportunity not only to see our plastic surgeons and discuss with them what they are doing, but also to see the country. We are trying to rebuild a country. We are trying to revive a nation. And it's an experiment worthwhile to look at and perhaps to watch closely at the progress made. And I hope that all of you will have a most successful meeting, and you will be able and will be delighted if you'll do so. Come again. Thank you. Thank you very much. יצואן מצטיין, עשירי לשישי, 73. כבוד שר המסחר והתעשייה, ידידי בר-לב, אורחים נכבדים, גבירותיי ורבותיי, זכות גדולה היא לקדם אתכם כולכם בלשכת הנשיא. למעשה זו הפעם השלישית מאז שעברתי למשכן הזה, שיש לי הזכות להיפגש בקבוצה נכבדה ולשמוע על מעשיה ולהרהר בהישגיה. הפגישה הראשונה שהייתה רק לפני ימים מספר הייתה בדרך הטבע עם אנשי מדע שהם קרובים לי. ביניהם הייתה לי הזכות לארח כאן את נשיא האקדמיה האמריקאית מר פיליפ הנדלר
שבא לסימפוזיון שהיה לזכרו של אחי המנוע. יומיים לאחר מכן ערכנו בבית חבורה של כ-300 רופאים שבאו מכל קצווי תבל, כולל אוסטרליה ויפן ותאילנד ואירופה וארגנטינה וארצות הברית. וכעת יש לי הזכות להיות בין אנשי מעשה, אנשי תעשייה, משפקים, יצואנים, כלכלנים. ואולי יש בכך מין הסמליות, עבורי בוודאי. תמיד חשבתי שמן הראוי להתחיל באנשים שמהרהרים באספקטים יסודיים מדעיים, אחרי כן לשמור על בריאותם של אלה שעוסקים במלאכה, ובסופו של דבר להיפגש עם אלה שעושים את המלאכה ממש. ואני שמח על כך במיוחד שאני איתכם היום. מן המותר לומר שמשעיינתי בהישגים של היצואנים שלנו, של המשפקים, ועברתי על תולדות חייהם של היצואנים החלוצים, אלה אשר עבדו שנים על שנים בתנאים קשים כדי לעודד את התעשייה שלנו, וראיתי את ההישגים, נתמלאתי שמחה רבה. ואני רוצה לברך את כולכם שתמשיכו לעבוד ולהצליח באותו הקצב אשר הצלחתם עד היום. אני מבין מהמספרים ששר המסחר והתעשייה העביר לי, שמספרם של היצואנים והמשווקים המצטיינים עולה משנה לשנה. ואני מבין שהרמז אשר קיבלתי הוא שבסופו של דבר כל היצואנים המוסמכים יהפכו ליצואנים מצטיינים, והמשווקים יהפכו למשווקים מצטיינים. ובזה ללא ספק תיבנה הכלכלה הישראלית. אולי מן המיותר לחזור ולומר שהפגישה הזו מצד אחד מוכיחה מערב המאמץ, ודאי של כל הנוכחים כאן, של משרד המסחר ותעשייה, להקים בארץ כלכלה תעשייה ראויה לשמה. כולנו זוכרים את ראשיתה של התעשייה הזו, ודומני שאין להתבייש בהישגים שהושגו עד כה. בסופו של דבר, אם לא תהיה לנו כלכלה מבוססת, לא יהיה לנו ביטחון, לא תהיה רמת חיים, לא יהיו גם חיי רוח ותרבות אשר כולנו רוצים בהם. לכן יש לכם המזל הגדול, ובמידה מרובה אני מקנה בכם, שאתם עוסקים באותם היסודות אשר עליהם נבנית כל מדינה מודרנית. אבל תרשו לי לומר שכאיש שהרבה שנים ליווה לפחות תעשיות מיוחדות במדינת ישראל, דומני שלא נסתפק במה שהושג, ויהיה צורך להמשיך ולייעל ולשפר את המוצרים שלנו, שיהיה צורך להכניס שיטות עבודה חדשות לתעשיות שלנו. ובעניין זה המהנדסים ואנשי המדע ידם נטויה, והם ממשיכים לתרום תרומתם יום יום. ואני מקווה שיבוא היום ואפשר יהיה גם את המדענים בארץ ישראל, גם את המהנדסים, גם את המפתחים וההנדסאים והטכנאים, לשלב עוד יותר באותם מפעלי היצירה אשר אתם
עוסקים בהקמתם ובנייתם ובפיתוחם. ואולי אספקט אחר אשר איני יכול שלא לומר, כשאני מקשיב למסחר ולייצוא המתפתח של מדינת ישראל, כשאני רואה את אלה שמייצגים את הקונים ברחבי תבל, איני יכול שלא להרהר לא רק בידידותם לישראל, אלא גם בעובדה שאנחנו הולכים לקראת עולם שהוא עולם אחיד, שבו מוצרים שנוצרים בארץ ישראל נמכרים בפינלנד ובארצות הברית ובאוסטריה ובגרמניה ובצרפת ובאנגליה, ולהיפך. ומבחינה זו דומה שאין לנו להתבייש, אנחנו הולכים ומשתלבים בכלכלה, בתעשייה של כל העולם כולו, והלוואי שנעמוד באיכות בכל האספקטים של הייצור והכלכלה לגבי התעשייה בעולם כולו. אני רוצה אפוא בסוף דבריי לחזור ולברך את כולכם, לברך את שר המסחר והתעשייה, ידידי משכבר הימים, שהרצתיו בכל מעשיו ומובטחני שכל הנוכחים כאן ממשיכים לכבד את מעשיו גם בשטח מסחר ותעשייה, ולאחל לכולכם הצלחה רבתי. אולי תרשו לי לומר רק מילים מספר לאורחים שלנו הנכבדים אשר ייתכן ואינם מבינים עברית. Let me just welcome now in English our distinguished guests coming from far away. It's a great day for us and a great week, the week of export, because we feel that during these activities Israel is being strengthened in its economy, in its industry, and Israel becomes a partner to the great producers of the world, participating in exchange of commodities and being, let us hope, a honorable partner in this big economy of the world as a whole. I know how much all of you have done, and it was a pleasure to read the efforts, successes that have been achieved. Let me thank you, all of you, who have come here, and as the fourth president of Israel, may I express the thanks of the country as a whole for your efforts and wish you more success and ask you to bring us more buyers so that our economy will be strengthened for our sake as well as for you. All the best to you. פרס שזר למחנכים 73. ציינו מר שזר, ידידי, זכות גדולה היא לי להשתתף בפעם הראשונה בחלוקת הפרס הנושא את שמו של מר שזר, פרס למחנכים בתפוצות, שניתן מטעם המחלקה לחינוך ולתרבות בגולה של ההסתדרות הציונית העולמית. משך החודשים האחרונים הייתי נתון בלחץ לא קטן של מוראות, של אנשים, של קשיים לא מעטים, ביניהם הרבה מעשים, הצלחות, ולפעמים לאו דווקא הצלחות, שהם היו נמדדים בקנה מידה חומרי לחלוטין. וכשהקשבתי לכל הנעשה בשטח הביטחוני, בשטח הכלכלי, בשטח החברתי במדינת ישראל,
וכשהרגשתי בהזדהות המלאה של היהודים בתפוצות עם מדינת ישראל, לא פסקתי מלהרהר בכך שהדבר החשוב ביותר גם בימים האלה הוא החינוך היהודי במדינת ישראל ובגולה. ללא חינוך יהודי, כאשר נאמר רק לפני דקות מספר, קיומו של העם היהודי בסכנה. אבל לא רק זה, אני חושב שללא חינוך יהודי עמוק לא יהיו לנו לא חיילים טובים ולא אנשי תעשייה טובים ולא חקלאים טובים ולא אנשי חברה טובים. לכן המחנכים והחניכים יש לה היום באנו לחלק כבוד לאלה שעושים במלאכה בהצלחה כה רבה. הפרס הזה ניתן על שמו של נשיאנו מר שזר. ואני סבור שאנחנו מתכבדים בכבודו, וכל אלה שיקבלו היום את הפרס יתכבדו בכבודו. אולי יש בכך מן הסמל שמר שזר, לא זו בלבד שזכה להיות נשיאנו השלישי, אלא היה מחנך גדול, איש שעסק ועוסק בענייני רוח, עודד מחנכים, היה שר החינוך והתרבות הראשון של מדינת ישראל, שהיה מנהל אותה המחלקה לתרבות, לחינוך ולתרבות בגולה, אשר בחסותה יינתנו הפרסים הללו, ואשר היה איש אשכולות במלוא מובן המילה. אבל הפרס ניתן גם כתגמול מסוים לכל אלה שנושאים במלאכה הקשה הזו. אני מבין ש הפרסים ניתנים למוסדות חינוך, לצוותות של מורים ולמורים יהודים המלמדים במוסדות חינוך יהודיים בתפוצות, אשר הצטיינו בעבודתם בתקופה האחרונה וגילו פעילות יוצרת באותם התחומים שכל כך בולטים בחשיבותם, ואולי בשנים האחרונות ובימים האלה יותר מאשר קודם לכן. מי מאיתנו איננו מבין שהעמקת ההזדהות עם עם ישראל ומדינת ישראל אין ארוך לחשיבותם, שלהעמקת ערכי החינוך והתרבות היהודים יש להם חשיבות מבחינה יהודית, מבחינה אנושית כללית ומבחינת המתחנך עצמו, שלספרי לימוד עבריים, ללשון העברית, לטיפוח בית הספר העברי, לחינוך מבוגרים, להכשרת מורים ולכל פעולה חינוכית אחרת יש היום משנה חשיבות. הפעם יחולק הפרס לבית ספר עברי יומי, עממי ותיכוני תחכימוני בבלגיה, למורה דגול ממקסיקו, ולבית תלמוד תורה ממונטריאול, ותעודות הערכה תינתנה לבתי תלמוד תורה מאוחדים בטורונטו ולבית ספר משלים בויניפג. ואולי במגוון הרחב הזה של מקומות של אנשים יש מן העידוד ויש מחימום הלב בימים הקשים הללו, שעוד לא פסה תורה מישראל. ואנחנו כולנו תפילה שמקומות רבים, אנשים רבים, ימשיכו ויסקו בפרס ויהיו ראויים לפרס. כך ששוב תודה על הזכות להיות גם ומיטב היכולים לכל המוסדות והאנשים אשר יסקו בפרס.
חתני התנ"ך לנוער רביעי 74. הדוקטור גבריהו, אלוף משנה תדמור, ידידי הצעירים. אני שמח לקבל אתכם במשכן נשיאי ישראל. בשמחתי רבה על שבאתם לכאן להשתתף בחידון התנ"ך ביום העצמאות. ביום עצמאות זה אנחנו זוכרים את השנה הקשה שעברה עלינו, ומשך השנה האחרונה הרגשנו כולנו מה עמוקים הקשרים שלנו עם תולדות עמנו, עם המחשבה, עם הערכים אשר העם היהודי נתברך בם. קשרינו עם התפוצות נתחזקו משך השנה הזו. קשרינו הרוחניים, החברתיים, הכלכליים. וצעירינו בארץ מרגישים, אני סבור יותר מתמיד, מה רב הקשר שלנו כאן עם כל אשר עבר עלינו משך אלפים בשנה. כולנו תפילה שנמשיך להעמיק במקורות, במקורות התרבותיים והרוחניים של העם היהודי. ואין כמקור נפלא כתנ"ך. ומנקודת ראות זו אני גאה לקבל אתכם כאן. אני גאה לדעת שאתם מייצגים כ-70-80 אלף נערות ונערים אשר הוגים בתנ"ך, אשר לומדים את התנ"ך בכל התפוצות וגם בארץ. בפרקי אבות נאמר, ואני מהרהר בכך מדי יום ביומו, הפוך בה והפוך בה, דחולה בה. וזו אמת עמוקה. בתנ"ך כל המקורות המוסריים, התרבותיים, אשר הוליכו והיו למקור אור לעמנו משך כל השנים, והם ודאי יהיו למקור חיים משך הרבה דורות לעם היהודי. טוב לדעת שאתם מייצגים 16 ארצות, שביניכם 28 קלות וחתנים. העם היהודי מתפאר בכם, ואיחולי לכם שתמשיכו לעסוק בתורה. תמשיכו להכיר גם את התרבות של המאה ה-20, אבל אל תזניחו את תורת העם היהודי, משום שהיא מקור החיים של העם היהודי. היא תהיה גם לכם מקור עוז ושמחת חיים. טוב להוסיף, כנשיאה של מדינת ישראל, שהעם במדינת ישראל גאה בכם. בכם הוא רואה מקור כוח להמשך מאבקו, והמאבקים עוד יהיו קשים וחמורים, אבל נעמוד בהם אם נדע שאתם הדור הצעיר, קשורים עמנו בתרבות, בחוכמה, בדרך מחשבה. היו ברוכים, המשיכו בלימודיכם ועשו חיל למענכם
למען העם היהודי כולו. כל טוב. הודעת הנשיא על הסכמת רבין לכהן כראש ממשלה. מצווה ליתומי חב"ד. ידידיי, אני רוצה בראש ובראשונה להודות לכם שבאתם לכאן. הגענו לבית הזה לפני שנה לערך, קיוויתי שהבית, שומעים? אני קיוויתי, עכשיו יותר טוב. אני, משהגענו לבית הזה לפני שנה לערך, קיוויתי שהבית נשיאי ישראל ימשיך ויהיה ביתם של היהודים במדינת ישראל והיהודים בתפוצות. במשך החודשים שאנחנו נמצאים כאן, הגיעו לבית הזה יהודים מכל השכבות במדינת ישראל, מכל החוגים. הגיעו יהודים מכל התפוצות. אבל אני מודה ומתוודה שכשאני רואה אתכם כאן היום, אני יודע את אשר עשתה כל משפחה, בנים והורים, למען קיומה של מדינת ישראל. קשה שלא להתרגש בפניכם. מדינת ישראל ודאי חייבת את קיומה, את התפתחותה, לכם, לבנים, להורים, אשר נפלו משך כל מלחמות ישראל. וכשאני מהרהר
בזכותי לעמוד לפניכם. הדבר היחידי אשר אני מהרהר בו היא העובדה שבמידה מרובה עקב האסונות אשר באו למשפחתנו אנו, ייתכן שמרגיש אני מה מרגישה הכל, משפחה כשהיא מאבדת את הבנים וההורים, האחים היקרים לה ביותר. ולכן מרגיש אני במידה מסוימת שותף להרגשותיכם. הרהרתי הרבה כאשר ודאי הרהר כל אחד מהנוכחים כאן. האם יש אפשרות להמשיך ולחיות כשהיקרים לך הלכו? ואני יודע שאין במילים כדי לנחם. אין נחמה ליקרים שהלכו מאיתנו לעולם. אני יודע שבמידה שאני מסכין והולך, אני חייב לעמוד לא רק באסונות של הקרובים לי ביותר, אבל גם של ידידים וקרובים אשר נפלו במשך השנים הרבות שאנחנו מנסים לבנות את ארץ ישראל. אבל כשאני ממשיך ומהרהר, מה יכולים אנחנו, אלה שנשארו בחיים, לעשות? דומני שאנחנו מנסים לחזק את עצמנו ולהרהר בכך שבסופו של דבר כולנו, חיינו עלי חלד קצרים. אנחנו יכולים להמשיך חייהם של היקרים לנו על ידי זה שננציח את זכרם ונמשיך ונעשה כמיטב יכולתנו את אשר רצו הם לעשות בבניין הארץ, בכל פעולה שהם רצו, בזיכרונם, בכך שנרגיש יום יום ושעה שעה שמדינת ישראל, העם היהודי, נבנה וחי וממשיך את חייו, לא רק באלה שנמצאים היום תקופה קצרה על פני כדור הארץ הזה, כי גם עם אלה שעשו את הכל משך החיים הארוכים כדי שנוכל לחיות, כדי שבנינו, נכדינו יוכלו להמשיך לחיות בארץ הזו. הרהרתי הרבה בשני הפסוקים הללו אשר חוזרים ונאמרים אצלנו, ואשר אנחנו חוזרים וקוראים אותם. בדמי חיי, בדמי חיי מזה, ונאסף אל עמיו מזה. לעתים הרהרתי משום מה נאמר בתנ"ך חזור ואמור, שמי שהלך מהעולם הזה נאסף אל עמיו, סופו של דבר הוא עזב את עמו, הוא לא נאסף אל עמיו. אבל נדמה לי שהוא נאסף אל עמיו מכיוון שבהיסטוריה היהודית ידענו תמיד שהעם היהודי הם לא רק אלה שחיים פה עלי אדמות, כי הם גם אלה שהלכו מאיתנו לעולמים. אני רוצה לומר את הרגשתי, אני חושב הרגשת כולנו, שאלה שהלכו מאיתנו ממשיכים לחיות איתנו. אני חושב שאנחנו ממשיכים במידת יכולתנו ולעשות את מה שהם רצו בבניין הארץ, בפיתוחה, בקיבוץ גלויות, בשגשוגה של הארץ, בכל שטח שאנחנו נמצאים בו. נדמה לי שהצעירים שבנו, גם הקשישים שבנו, יש בליבם, עמוק עמוק בליבם, ההרגשה שכיהודי מוטלות עליך חובות רבות שאינן מוטלות על בני עמים אחרים. לא רק לבנות את ארץ ישראל,
כי בסופו של דבר לחיות למען ערכים שקשה למצוא אותם אצל עמים אחרים. ערכים של הגינות וחברות ושל יושר ושל כיבוד האדם ושל צדק. נדמה לי שאם נמשיך בדרך הזו וננסה לחזק ולהתחזק בדרך הזו, הרי נמלא במידה מרובה את הצו של אלה שהלכו מאיתנו. אני רוצה איפה לומר שאני מקבל את פניכם בהתרגשות לא מעטה. אני מכיר את ירושלים הרבה הרבה שנים. הגעתי לכאן ב-1923 כשהייתי בן 7. אני יודע כמה יקרה ירושלים, לא רק לאזרחי ישראל, לכל העם היהודי. אני מכיר את הביקה ואת הסביבות של ירושלים. אני יודע בעל פה את הקרבות למען ירושלים. ומי שעשה את המקסימום שאדם יכול לעשות למען קיים את ירושלים למען העם היהודי, דומני שעשה את הדבר הקדוש ביותר, החשוב ביותר לעם היהודי. אם נחפש נחמה, אולי נמצא נחמה פורטה בכך, שאלה שהקריבו את חייהם למען ירושלים, הקריבו את חייהם למען הדבר הקדוש ביותר לעם היהודי. ולנו הנותרים לא נותר אלא לשמש דוגמה בחיינו אנו, לעודד איש את רעהו, להנציח את אלה שהלכו מאיתנו, לשמור על רוחם הטובה, על חברותם, על אומץ ליבם וגבורתם. כך אולי נחנך את בנינו. ועל כך נאמר שתהי נשמתם צרורה בצרור החיים. זה הדבר שנעשה. זה הדבר של כל עם ישראל צריך לעשות. אולי בתור נשיא מותר לי לומר היום שלא רק ליבי איתכם היום, אלא ליבו של כל העם היהודי. מי שרואה את היהודים שבאים אלינו מכל חלקי העולם, רואה את התרגשותם, את חרדתם לחיים במדינת ישראל, יודע שעם ישראל שייך למשפחה גדולה אחת, ובמשפחה יקר כל בן במשפחה הזו. מבחינה זו אין אתם, אנחנו, לבד. וטוב שנתחזק ונהיה לדוגמה לכל בני המשפחה. עיני העם היהודי עליכם לא רק בהרגשת כאב וצער. אני חושב שהעם היהודי מסתכל על המשפחות השכולות לא רק על משפחות של גיבורים, אלא גם על משפחות שחייבות לשמש דוגמה לעם היהודי. ואני תפילה שתעמדו גם במשימה הכבדה הזו. אני רוצה איפה שוב להצטרף אליכם בכאבכם, וגם לאחל לכם אותו איחול, איחולים יהודיים מסורתיים, ששוב לא תדעו צער ואסון, ושתמשיכו בדרך של יקיריכם, ותהיו דוגמה לכל העם היהודי במעשיכם, בהרהוריכם, בהגינותיכם ובמעשיכם. תהיו אפוא ברוכים בבואכם לבית הזה. כל טוב. תודה רבה לכבוד הנשיא.